כשבית המשפט לענייני משפחה או בית הדין הרבני פוסקים מזונות אישה או מזונות ילדים, זה לא תמיד סוף הסיפור. פסיקת בית המשפט אמנם מחייבת, אבל מה קורה כשהצד שצריך לשלם מסרב לשלם? שלום לעורך הדין יעקב בלס. שלום וברכה. אז מה באמת עושים? נקבעו דמי מזונות, זה אוכל לילדים, ולא משלמים. זהו, יש פה איזו טעות בקרב המדיינים, בקרב הציבור, שזהו, חושבים שאם יש פסק דין של בית משפט למשפחה, או של בית הדין הרבני לעניין מזונות, תם ונשלם. אך לא כך הוא, לא תם ולא נשלם, אנחנו רק מתחילים בסאגה. יש הרבה, כפי שאנחנו יודעים, לא משלמים, פשוט יש קביעה של דמי מזונות, החליט האבא לא לשלם. מה עושים? מבחינתי שילחו אותו לכלא. בהחלט, אבל יש פרוצדורה, רגע, לא ישר שולחים לכלא, צריך לפתוח תיק הוצאה לפועל, צריך למסור אזהרה, האזהרה לוקחת עוד איזה קרוב ל-21 יום, ולאחר מכן קיבל, לא קיבל. אנחנו נמצאים בטירוף מערכות של קרוב לבין חודשיים ל-3 חודשים, עד שבכלל מתחילים לזוז. אני מבינה שגם הרבה פעמים ההוצאה לפועל עובדת לאט, ועול ההוכחות נופל על האישה. לא רק שההוצאה לפועל עובדים לאט, זה... לא, אני לא רוצה להאשים את ההוצאה לפועל שעובדים לאט, יש להם הרבה תיקים. אבל כן, האישה צריכה לבוא ולהגיד, הבעל אומר, אני שילמתי, והיא צריכה לבוא ולהגיד, לא קיבלתי. והיא צריכה להוכיח דבר פשוט שלא... או שהוא אומר, אין לי, כן, הוא אומר, אין לי. היא אומר, אין לי, אין חקירת יכולת בתיקי מזונות. מה שקורה, היא יכולה לפתוח בהליך של פקודת מאסר, ויעצרו אותו. אבל אני הייתי רוצה לתת משהו, טיפ נוסף. אם הולכים להוצאה לפועל, ולא מצליחים לגבות את הכספים בהוצאה לפועל. דבר שהיום הוא קיים ולא תמיד מצליחים. אפשר להגיש תביעה נגד הורי הבעל. לא יודעים את זה עד עכשיו. אפשר להגיש תביעה נגד הורי הבעל, בטענה שיש פסיקה, אנחנו מנסים לגבות את דמי המזונות דרך לשכת ההוצאה לפועל. לבעל אין, לאבא אין, הוא לא משלם, ואז לפי חוק לתיקון דיני משפחה מזונות, אפשר להגיש תביעה נגד הורי הבעל. הממת אותי, הגבר בן 45, הוריו בני 70, אפשר לתבוע אותם? זה נקרא שיטת הפרנטלות, תליה. מה זה אומר? הרי ברגע שהאבא לא משלם, עוברים להורים שלו, הילדים חייבים לאכול. אז זה הולך, מה זה שיטת הפרנטלות? זה שיטת המעגלים. מעגל ראשון זה קרבת דם ראשונה, ואחרי זה אנחנו ממשיכים הלאה והלאה והלאה. עד שהילדים יקבלו את הלחם שמגיע להם, תליה. טוב, במידה רבה יש פה צדק, תודה רבה. אני מאמין שאת מסכימה איתי גם בעניין הזה. כן, כי אני רואה לנגד עיניי את הילדים. בהחלט, רק טובת הילדים. תודה רבה, עורך הדין יעקב בלס. תודה לך.